שלום לכולם, אנחנו בקוקטייל מיוחד ולקדתי ברשתי את משה אדרי. שלום משה. שלום וברכה. אני שמח להיות כאן ומתרגש לקראת יום ראשון. שמע, עברנו עכשיו ליד הוליווד, הכל חסום, הכל מוכן, והיום הגדול הגיע. אבל אתה גם כמוני חושב שכבר ניצחתם באיזשהו מקום? לא, לא, לא. קודם כל, יש עוד 4 סרטים וכולם טובים. אבל יש לנו הרגשה הרבה יותר טובה מה שהייתה לנו ב-2008 בבופור. אני חושב שסידר עשה סרט יוצא מן הכלל. הוא משוחק מדהים על ידי בר אבא וליאור אשכנזי. ואני חושב שסידר הוא במאי באמת יוצא מן הכלל, מקצועי לחלוטין. ואני חושב שזו דרמה מדהימה בין יחסים של אבא ובן. ואני חושב שהפעם הרגשת בטן היא יוצאת מן הכלל, ואני מקווה שפעם ראשונה בתולדות מדינת ישראל שנזכה להביא את האוסקר לעם ישראל. הלוואי. אתה הפכת כבר להיות מטיל סרטי ביצי זהב. לא, אני משתדל לעשות סרטים שגם עושים כסף וגם מתקבלים לפסטיבלים. אז היינו בכאן וקיבלנו את פרס התסריט, ואנחנו משתדלים לעשות סרטים מסחריים, ואנחנו עובדים עם כל הבמאים הטובים, כמו אבי נשר, כמו שמין זרחין, איתן פוקס, עודד דוידוב, וכמה חדשים שעכשיו התחלנו איתם, עודד דורוביץ' ותום שובל. ויש לנו באמת, השנה תהיה לנו שנה מדהימה. אנחנו עושים סרט גדול מאוד של אירן ריקליס על טייס שנופל בלבנון ב-82, סרט עם המפיק האנגלי שעשה את נום המלך. אז אני מקווה שנחזור לפה מהר מאוד עם עוד סרט. אני מאחלת לך בהצלחה. ולגבי שמי זרחין שהזכרת אותו עם הכוכבים של שלומי ואביב אהובתי, הוא נהדר, אני הוא הפייבוריט שלי מכל השמות שהזכרת, למרות שכולם טובים וזה גאווה מאוד גדולה. שמי הוא מדהים, הסרט החדש שלו נקרא עולם מצחיק והוא מדהים, ראיתי אותו לפני שהגעתי לכאן, מילודרמה יוצאת מן הכלל, הבן אדם הוא מקצועי לחלוטין, והאמת יש לנו קולנוע ישראלי מדהים. אז שיהיה לנו רק בהצלחה. אתה עוד, המשרד שלך זה בגלילות, נכון? נכון, בסינמה סיטי אנחנו הבעלים, אנחנו בנינו בראשון משהו מדהים בירושלים ובקרוב בבאר שבע, ואנחנו מזמינים אתכם. אני דיברתי פעם עם פנינה בטלפון, היא כאן היום? לא, אשתי פה, יש את הפנינה השנייה, היא נשארה לשמור על העסק, שלא ישדדו לנו אותו. תגיד, מי יגיע לכאן היום מבחינת הצוות הקאסט? הקאסט מגיע תכף בר אבא, הבמאי. מחר מגיע ליאור אשכנזי ואשתו הטריה מאיה שהיא מדהימה, היא גם המוכרת שלנו בעולם, ואני חושב שהצוות הוא מספיק גדול. וואו, אז מה אתה תעשה בימים האלה עד האוסקר, ואיך אתה מתכוון לשפר את המזל? אתה תחזיק אצבעות, תקרא תהילים, מה השיטה שלך? לא, אין מה לשפר, כי הקלפיות נסגרו, אנחנו בידי בורא עולם, מה שאנחנו עושים בשביל להוריד את המתחים, עושים הרבה ספורט, ומשתדלים לא לחשוב על זה, ואנחנו האמת מתרגשים, ואני חושב זאת חוויה גדולה מאוד להיות נושב בחמישייה ובטקס הזה. הייתי כבר פעם אחת וזו פעם שנייה, זה מדהים, זה בעצם התודה של התעשייה לאנשים כמונו שמשקיעים מיליונים ומגיעים לכאן. הרבה אנשים מתדבקים על דלתך, זאת אומרת, הרבה אנשים יוצרים אומרים, שמע, משה, יש לי סרט טוב. אני חושב ש-60-70% מהשוק אנחנו משקיעים בקולנוע הישראלי, אנחנו גם מפיקים, גם מפיצים, יש לנו את הבתי קולנוע, ואנחנו בעצם עושים את זה מתוך אהבה ואמון בקולנוע הישראלי, כי כסף גדול אין. אם היינו באים לפה, אז היינו בקטגוריה של חיים סבן, או ארנון מילצ'ן, או אבי לרנר, או דני דימבורט, או משה דיאמנט, אבל אנחנו אוהבים את המדינה, ואנחנו אוהבים את הקולנוע הישראלי, וזה בנפשנו. יש לנו קטלוג גדול מאוד של איזה 300 סרטים שחידשנו, כמו גבעת חלפון, חגיגה בסנוקר, להקה, דיזינגוף 99, והוא הלך בשדות, ועוד ועוד. ולכן אנחנו מעדיפים לשמור על הקולנוע הישראלי, ואני מקווה שנעשה רק דברים טובים. אני רוצה לאחל לך בהצלחה עם הסרט הזה, ושתמשיך לחזור ללוס אנג'לס בנסיבות כל כך טובות.